אם אתם ישראלים שממש לא אוהבים לצאת פריירים, כדאי לכם לראות את הכתבה הבאה. צוות החדשות בדק מקרוב את שירות הביטוח המשווה של דואר ישראל. הדרך היחידה האובייקטיבית לקבל את הצעת המחיר הביטוחית הכי משתלמת ובלי מאמץ. הנה. זה פשוט מדהים ששלוש, ארבע דקות אחרי שהייתי בסניף הדואר, הביטוח נכנס לתוקף. קיבלתי גם את ההצעה הכי זולה וגם שירות מהיר, מקצועי ועדיב. פשוט תענוג. בוקר טוב, שמי יבגני, אני מתקשר מביטוח הרכב של דואר ישראל. דואר ישראל מאפשר היום חינם לקבל תוך דקות השוואה בין 10 חברות ביטוח ולזכות בהצעה המשתלמת ביותר לביטוח הרכב. קודם כל אנחנו נבנה לך את ההצעה ואני אתן לך את הכי משתלם גם בחובה, גם במקיב. עושים השוואה לאותו לקוח בכל חברות הביטוח, זה הרווח הנקי של אותו לקוח שמגיע לדואר. ביטוח חובה יעלה לך על סך 1,307 שקלים. הנציג שלנו נותן לו את הצעת המחיר המועדפת ביותר עבור אותו לקוח ומוציאה אותו מסניף הדואר עם ביטוח רכב ביד. עסקה שהיא מאוד כדאית ללקוח, בגלל שהיא נבדקת על ידי 10 החברות הטובות, והיא נתפרת במיוחד ללקוחות שלנו. למעשה שירות הביטוח המשווה חוסך ללקוח את כל הטרחה הכרוכה בחיפוש מייאש, אחר הצעת המחיר הזולה ביותר לביטוח הרכב. חוסכים לי את הזמן, ועושים לי את השירות, מתקשרים אליי. סוגרים עניין, time is money, זה שווה מאוד. במקום שהוא יישב בבית ויתחיל לעשות השוואות מחיר, פשוט החברה הזאת, ביטוח משווה, עושים לו את העבודה בשבילו. וחשוב לציין, אין פה הפתעות. בדקנו, כל מה שצריך לעשות זה לתת את מספר הטלפון. בגלל שעשית היום העברת בעלות בדואר, אני יכולה להגיד לך שיש לך פה מחיר היום מצוין. ההצעה הכי זולה לביטוח תגיע במהירות. הכי אטרקטיבית לגיל שלך זה 1,295. זה ההצעה הכי זולה שקיבלתי, ופשוט תענוג. משתלם ביותר.